חזרנו ליחידה הרביעית והאחרונה של פרקי נחמיה לפי המיקוד החדש של הבגרות, ועכשיו אנחנו, בואו תראו, באמת נסכם את מפעליו של נחמיה בחלק השני שלנו, ונלמד בשיעור הזה כל על השמחה העצומה בסיום בניית החומה ב-52 יום באותו קפה באלול, על ההתמודדות של נחמיה עם תופעות קשות של חילול שבת, ונשים נוכריות, את זה נראה בפרק י' ג', ונעשה סיכום הנוגע לדמותו של נחמיה כמנהיג העם לדורו ולדורות. באמת, הרבה מאוד מפקדי צהל ומנהיגים של ימינו, אני חושבת, לומדים ויכולים ללמוד ממנו. אז השלמת החומה, שאתם רואים אותה בעמודה השמאלית, בנחמיה פרק י' ב', פסוקים כ"ז וכ"ט, הנה, אני מקריאה שני הפסוקים, ובחנוכת חומת ירושלים, ביקשו את הלוויים מכל מקומותם להביאם לירושלים, לעשות חנוכה ושמחה ובתודות ובשיר מצלתיים, נבלים ובכינורות. הנה דוד המלך. ויאספו בני המשוררים, ומן הכיכר סביבות ירושלים, ומן חצרי נטופתי, ומבית הגלגל, ומשדות גבע ועזמוות, חיזמת. חיזמי, כי חצרים בנו להם המשוררים סביבות ירושלים. אלו הפסוקים בנחמיה פרק י' ב'. אנחנו קראנו על השלמת החומה בפרק ו'. עכשיו, הפסוקים המקסימים האלה, שימו לב שהם באמת התגשמות של נבואה. מי ניבא? ואנחנו בפסוקים המודגשים, אתם רואים, ירמיהו למד ג' שניבא לנו, כה אמר השם עוד ישמע במקום הזה אשר. אתם אומרים חרב ומעין אדם ומעין בהמה, בערי יהודה וחוצות ירושלים, הנשמות, מעין אדם ומעין יושב ומעין בהמה. כמובן, החורבן יקרה, אין מה לעשות, זה באמת, הבאנו על עצמנו את החורבן. אבל בעזרת השם, מה יהיה הלאה? כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל אומרים הודו את השם צבאות, כי טוב השם לעולם חסדו. סליחה? מביאים תודה בית השם, כי עשיר שבות הארץ כבראשונה, אמר השם. והנה לנו הפסוקים הנפלאים שמלווים אותם כל ימי הגלות ובחזרה לציון, שירמיהו הבטיח, כל השמחה, כל אומרים הודו את השם צבאות, מביאים תודה בית השם, ותראו איך בחנוכת חומות ירושלים, באמת הנה השמחה והתודות בירושלים, הגשמת נבואה, הרגשה נפלאה. ואנחנו שואלים את עצמנו, רגע, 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 מה קורה עם הפרקים בנחמיה? אז מה אם במיקוד עוברים מפרק ד' לפרק י' ג'? אז מה? צריך להכיר מה קורה בנחמיה אפילו ב-60 שניות. אז שימו לב מה קורה. בין פרק ד' שנשלמה החומה ועד שראינו שבעצם חנכו אותה והקימו אותה בקפה באלול בפרק ו', אז בפרק ה' נחמיה בונה חברה מתוקנת, או בונה את החומה הפנימית של עם ישראל. הוא מדבר על, והוא גם נותן דוגמה אישית של שחרור ממיסים, וכמובן שחרור עבדים, ומזכיר להם מה קרה לכם, על העבדות זה אחת מסיבות חורבן בית ראשון. מה, אנחנו בתחילת בית שני נשעבד את אחינו לעבדים חס ושלום. ובעצם הוא גורם באמת לשחרור העבדים, ולקבלת מחויבות של האחריות חברתית, והזדמנות שווה בתוך החברה היהודית שנבנית בירושלים. אז הוא בונה את החברה, חומה פנימית. פרק ו' ראינו השלמת בניית החומה, וכנגד המלאיגים. פרק ז' יש לנו את רשימת היוחסין של העולים, מזכיר לנו את עזרה פרק ב'. בפרק ח' יש לנו קיום חגי התורה בירושלים, וחיזוק שמירת התורה, באותו חודש, שוב חודש תשרי, שחשוב כל כך, ואותו חודש עם ראש השנה, וחג הסוכות, בממד הציבורי, וקריאת התורה, וחיזוק התורה, וחז"ל עושים שם כל כך הרבה דברים לומדים ממה שמחזקים עזרא ונחמיה במצוות התורה ובחידוש התורה, ושעזרא מעין משה רבנו שניתנה תורה על ידו, באותו חודש תשרי של נחמיה פרק ח'. ובפרק ט' התענית והתפילה שגוזרים שם עוד בשבוע האחרון של חודש תשרי, והתפילה הגדולה של נחמיה בפרק ט'. בפרק י' האמנה, שהוא קוראת עם יסודה של חיזוק המקדש, ועוד יסוד של תורה שבעל פה שמתחזקת כאן, בתוך תקופת התנ״ך, שיהודים, למרות שאת המצוקה הכלכלית קשה כל כך, מקבלים על עצמם ורוצים לתת ומעשרות, ועצי המערכה למקדש. בפרק י' א',
חיזוק ההתיישבות בירושלים של מעשרות של אנשים. כדי לחזק את ירושלים נותנים מעשר מהמקומות השונים, מעשר של אנשים שיבואו וישבו בירושלים, כדי לחזק את ירושלים עכשיו שהחומה נבנה. והנה לנו רק בפרק י' ב' חנוכת החומה והשמחה שלה. אבל כמה צריך לחזק נקודות בעם עוד לפני התיאור של חנוכת החומה? שהנה לנו פרק י' ב' מחזיר אותנו לפרק ו'. קדימה. הנה לנו שוב בעמודה השמאלית, בנחמיה פרק י' ב'. הפסוקים ממשיכים. בחנוכת חומת ירושלים, ביקשו את הלוויים מכל מקומותם, להביאם לירושלים לעשות חנוכה, בשמחה, ובתודות, ובשיר, מצלתיים, ונבלים, ובכינורות, ראינו את זה. ואלה צרי יהודה מעל החומה, ועמידה שתי תודות גדולות, ותהלוכות לימין מעל החומה, ולשער האשפות. זה לא בדיוק השער האשפות שלנו. ואלך אחריהם הושעיה וחצי שרי יהודה, ועזריה עזרא ומשולם, יהודה ובנימין ושמעיה וירמיה, ומבני הכוננים בחצוצרות ובכלי שיר דוד, איש האלוהים, ועזרא הסופר לפניהם. רגע, זה תודה אחת, ומה קורה בפסוק למדח, קפיצה בפסוקים? והתודה השנית, ההולכת למול, כתוב פה למואל, אבל זה בעצם למול, האלף בלועה, ואני אחריה, וחצי העם מעל החומה, ותעמוד נשתי התודות בבית האלוהים, ואני וחצי הסגנים עמי, וישמיעו המשוררים, ויסבחו ביום ההוא זבחים גדולים, וישמחו כי האלוהים שמחם שמחה גדולה, וגם הנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק, ויפקדו ביום ההוא אנשים על הנשכות, לשכות, לאוצרות, לתרומות, לראשית ולמעשרות, זה אותיות למר, לפעמים מתחלפות, מנעות התורה לכהנים וללוויים, כי שמחת יהודה על הכהנים והלוויים העומדים. והנה חלק מהפסוקים של השמחה, ואתם רואים פה שבע פעמים את השמחה הגדולה שנמצאת לנו בצבע האדום, בחנוכת חומות ירושלים. רגע, ואתם נזכרים מה למדתם? ובעזרה פרק וב, כשנשלם הבית בגימל באדר, בשנת שש לדריווש, עוד כמה וכמה שנים קודם, הנה לנו בעמודה הימנית, עשו בני ישראל הכהנים והלוויים ושאר בני הגולה, חנוכת בני את האלוקים בחדווה, מילה אחת, לא שמחה וישמחו ושמחה, מה זה? והקריבו שם לחנוכת בית האלוקים הזה, פרים, אלים, מתיים, והקימו הכהנים, ככתוב ספר משה, והפסוקים הבאים שלא הבאתי אותם יהיה הכל הכנה לאותו חודש ניסן ופסח, שהיה חשוב לעזרה לקיים, וחנוכת המקדש מכינה שם את פסח. ובנחמיה הרבה יותר ביטויי שמחה ופירוט של התודות שהוזכרו גם בירמיהו. מה זה? מדוע שמחת החומה היא יותר מאשר שמחת הקמת חנוכת בית האלוקים? של הבית השני ב... שתיים לדריווש בגימל באדר? למה? למה? באמת, שמואל הכהן מלמד אותנו כמה וכמה הסברים, וגם רבים וטובים, נוספים מנסים ללמד אותנו את ההסברים, מדוע חנוכת החומה משמחת את עם ישראל, ונחמיה מדגיש זה יותר מאשר חנוכת המקדש. אז הנה למשל ההסבר הראשון. האם בבניין החומה בעצם הפסיק חילול השם? כן, מה שראינו בפסוקים בפרק גימל, שאתם זוכרים שם פסוק ג' פסוק למד ג' עוד בחצי הראשון של החומה, ויחס הרבה מאוד וילעג על היהודים, סנבלת וטוביה המוני שאמר, יעלה השועל ויפרוץ את חומת אבניהם, זה פסוק באיכה. ואיך שמה סנבלת אמר, היחלו מערמות האפר, הרי הם שרופות, מה הם יצליחו? הם יגמרו את התקרה? מישהו יעזור להם? כלום. אבל ראינו שבאמת נחמיה התפלל שם בפסוק למדבר, שמע אלוהינו כי היינו בוזה, ואשב חרפתם אל ראשם, שם בפרק ג' חטאתם של הצרים האלה מלפניך, אל תמחה. לעומת, בהשלמת החומה, מה ראינו בפרק ו', בסוף היחידה הקודמת, והיא כאשר שמעו כל אויבינו, והירו כל הגויים אשר סביבותינו, והפלו מאוד בעיניהם, והידעו כי מעט אלוהינו, נעשתה המלאכה הזו, הפסיק חילול השם. הפסיק הביזיון הזה, החרפה הבלתי נסבלת הזאת. במה עוד? חיזוק הביטחון של יושבי ירושלים, שהייתה דלילה מאוד באוכלוסין. מה שאמרנו שהוא היה צריך את המעשרות האלה,
של האנשים ממקומות שונים כדי לבנות בתוך ירושלים. זה בעצם עכשיו מתאפשר כשיש את החומה ויש את הביטחון, ואפשר כמו מונטיפיורי עם השכונות מחוץ לחומה בדור שלנו, בדומה ובשונה. בכל אופן, יכולת לטפל בבעיה של חילול שבת, את זה נראה בפרק י' ג', דווקא כשיש חומות. ותיחום הקדושה לגבי מצוות שקשורות למקדש ולעיר, יש מעשר שני ויש מצוות שקשורות שאפשר לקיים אותם עכשיו שיש חומה. האם באיזשהו מקום בבניית החומה נשלם המקדש בעצם? וירושלים הבנויה כמקום השראת שכינה, ועכשיו המקדש יוכל גם לתפקד בצורה הרבה יותר טובה ומשמעותית. עכשיו זה מעין השלמת המקדש ולא רק החומה עצמה. נקודות מעניינות וצריך לחשוב עוד. הנה לנו, בניית החומה, השראת השכינה הזאת של סיום החומה היא בעצם תיקונה של ירושלים בהרבה מאוד בחינות. שימו לב, ונחזור לנקודות שקצת אמרנו, רמז לציפיות המשיחיות של בוני החומה. קצת הבלעתי את זה קודם, שבאמת באותו פרק י"ב, בפסוק למדבב, אנחנו רואים שהשמות המפורטים האלה, זה מאפיין את ספרות בית שני, את אחיו, שמעיה, ועזראל, מיללאי, גיללאי, אולי אני לא קוראת את זה מדויק, ויהודה חנני, חנני, הכרנו אותו, זה שבא לשושן הבירה, וצעק לו אחד מאחי, בכלי שיר דוד איש האלוהים, ועזרא הסופר לפניהם, ועל שער עין ונגדם עלו על מעלות עיר דוד, במעלה לחומה מעל לבית דוד, ועד שער המים מזרח. הפסוקים האלה מאוד מדגישים את דוד. וזה לא כל כך הכרחי, מספיק להזכיר את השערים ואת החומה, אבל בכלי שיר דוד איש האלוקים, ועזרא הסופר לפניהם, זה מאוד מזכיר לנו את הכמיהה במזמור קכ"ב, כן, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלייך מהבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, מחברת, כי שם ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד, למען בית השם אלוקנו, הבקשה טוב לך. אז יש כאן איזושהי הגשמה, ואנחנו אסור לנו לדלג על אותו פסוק שקדם, לשמחה הגדולה, ואני רוצה להשלים אותו פה, פסוק למד, שקדם לשמחה הגדולה, ויתהרו הכהנים והלוויים, ויתהרו את העם, ואת השערים, ואת החומה, ורש"י מלמד אותנו מה זה ויתהרו הכהנים, תחילה תיהרו את עצמן, ואחר כך תיהרו את אחרים, את האחרים, ואת השערים, ואת החומה, שלא תהיה טומאה שם בעיר. זאת אומרת, זה קדם לאותה שמחה גדולה ועם התודות, התארה שהכהנים והלוויים דאגו לעשות לעצמם ולעם ולשערים ולחומה. והנה תהלוכת שתי התודות מגיעה למקדש. קראתי את חלק מהפסוקים, אני לא אקריא אותם שוב, תקראו בעצמכם, הם מקסימות, מקסימים הפסוקים האלה. למד א' עד מם, התודה השנית, יש פה תודה אחת, והתודה השנית, עזרה מצד אחד, והוא הולך עם התודה השנייה, פסוק מהם, ותעמוד נשתי התודות בבית האלוהים, ואני וחצי הסגנים עמי. מסביר לנו רש"י על הפסוק, והתודה השנית ההולכת למול, כן, בפסוק למדחת, ואני אחריה, התודה של נחמיה, תודה אחרת שהייתה שנית לחברתה. אחת הלכה בעצם עם עזרה, והתודה השנית, קורבן התודה השני, הולכת נגד חברתה בשווה, ולא זו אחר זו. למה כל כך חשוב לרש"י להדגיש שזה לא זו אחר זו? כי מלמד אותנו הרמב״ם, בעקבות המשנה, כשמקדשים את העיר, אז דווקא התודות הולכות זו אחרי זו. וכן לומדים את הכל מתוך מה שקרה בנחמיה, גם במשנה וגם במסרת ביקורים וגם ברמב״ם. אבל כאן רש"י מחדד ומדייק לנו, לא, לא, לא. שתי התודות האלה היו זו מול זו ונפגשו ביחד. אבל השמחה הגדולה והאדירה הזאת, מבחינת נחמיה, הוא לא יכול היה להמשיך בה יותר מדי. כי כמו שאמרנו בתחילת לימודנו, הוא היה צריך לתת זמן ולחזור לשושן הבירה. זה עצוב מאוד. אם מרדכי ואסתר לא זכו ולא ברור שהם עלו לארץ אחרי פועלם המבורך כל כך, אז נחמיה לדאבון ליבנו נאלץ לחזור לשם. והנה, קפצנו לפרק י' ג', פסוק ו', והפסוק אומר,
ובכל זה, כבר בכל ההתמודדויות הנוספות בירושלים, לא הייתי בירושלים, כי בשנת 32 להרתחשסתא, נשאלתי מן המלך, והייתי צריך לחזור, בדיוק כמו שראינו, שבחודש כסלו בשנת 20, הוא היה בשושן הבירה, ובפרק ב' בשנת 20 להרתחשסתא, ועכשיו בשנת 32 הוא צריך לחזור. עדיין, איך הוא מסיים את הנאום ואת המסלול האישי, שהוא רוצה שהשם יזכור לו לטובה, אפילו שהוא נאלץ לחזור, שיזכור את פועלו בירושלים? וואו, בימים ההם ראיתי ביהודה דורכים גיטות בשבת, מביאים הערמות ועומסים על החמורים, יין, ענבים, תאנים, מסע, מביאים ירושלים ביום השבת, בית ביום מוחרם צייד, והצורים, אנשים ביצור מצידון, מביאים דג ומחר, מוכרים בשבת, לבני יהודה ובירושלים, והריבה את חורי שרי יהודה, ואומרה להם, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים, ומחללים את יום השבת, הלכו עשו אבותיכם ויבא אלוהינו עלינו, את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת, ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת? אבל הוא לא רק אומר, הוא גם עושה, והיא כאשר צללו שערי ירושלים לשון צל לקראת השקיעה, לפני השבת, ואומרה, ויסגרו הדלתות, ואומרה, הנה יש חומה, אשר לא יפתחו מד אחר השבת, ומנערי העמדתי על השערים, לא יבוא מסע ביום השבת, חיילים שישמרו, לא יבוא מסע, לא מוכרים ממכר ביום השבת. אני רק מזכירה שירמיהו בפרק י' ז', הרי על זה חרב אחת מסיבות חורבן המקדש, חילול השבת. הנה, פסוק קו, העלינו הרוכלים ומוכרי כל ממכר מחוץ לירושלים, אלה מצור ומצידון, פעם ושתיים. והעידה בהם ואומרה עליהם, מדוע אתם לנים נגד החומה? אם תשנו, אם תחזרו ותעשו את זה, יד אשלח בכם. הוא אסרטיבי. מן העת הזה היא לא באו בשבת. שוב אני מזכירה, ירמיהו י' ז'. הנה, על זה חרב הבית, לקדש את יום השבת. ירמיהו אמר שאם נחלל את השבת, והשבת הציבורית, הצעתי אש בשעריה ואכלה ארמנות ירושלים ולא תרבה, וזה מה שקרה. אז עכשיו בהקמת הבית השני, מחללים את השבת, וגם מנהיגי ירושלים ועוסקים בצור ודורכים גיטות בשבת. ומסתבר שלא רק השבת, אלא גם הבית היהודי, מקדושת הזמן לבית היהודי. גם בימים ההם ראיתי את היהודים, הושיבו נשים אשדודיות, המוניות, מואביות. ובניהם חצי מדבר אשדודית, ואינם מכירים לדבר יהודית, וכלשון עם ועם, כמו במגילת אסתר. ועריב עמם, ואקללם, ואקה, מהם אנשים, תראו את נחמיה, ואמרתם, הוא פועל, ואשביעם באלוקים, אם תיתנו, בנותיכם לבניהם, ויתיסו מבנותיהם לבניכם ולכם, הלא על אלה חטא שלמה מלך ישראל, ובגויים הרבים לא היה מלך כמוהו, זה שבנה את המקדש הראשון, ואהוב לאלוקיו היה, ויתנהו אלוהים מלך על כל ישראל, ונותרכתיו אנשים הנוכריות. אז אנחנו חוזרים על הטרגדיה הזאת, ולכם הנשמע לעשות את כל הרעה הגדולה הזאת, למעול באלוהינו, להושיב נשים נוכריות בירושלים, מה זה תומעת הבית היהודי? גם על אחי הרי מדבר על זה, ובעל בת אל נחר. ומבני יהוידע בן אלשיב הכהן הגדול, חתן לאבו מאזן. סליחה, חתן לסנבלת החורני, מצרי יהודה ובנימין, יושב בתוכנו, באזור שכם. מה? מבני הכהן הגדול, חתן לסנבלת החורני, הוא התחתן עם צרי יהודה ובנימין? ואבריכם ומעלי, גירשתי אותו מירושלים. זוכה להם אלוהי על גואלי הכהונה וברית הכהונה והלוויים, ותיארתי מכל נחר, ועמיד המשמרות לכהנים וללוויים איש במלאכתו. הנה, ולקורבן העצים ועתים מזומנות ולביקורים, זוכה לי אלוהי לטובה. הפסוק האחרון בספר נחמיה, המחויבות שלו למקדש הבנוי, אותו מקדש שהוא גמר את החומות כדי לתת לו את התוקף. קורבן העצים, שזה חלק מהאמנה, בעיתים מזומנות ולביקורים, זוכרה לי אלוהי לטובה. זה נחמיה עם האמונה המדירמה שלו, עם שם השם ששגור בפי ובחיים שלו כל הזמן. האדם עם הפתרונות המעשיים, האדם עם קריזמטיות בלתי רגילה וגורם לעם לבנות ולשנות את הדעה של המנהיגים, סוחף אומץ לב מול בעלי שררה וצרי ישראל. גולת הכותרת שלו, בניית החומה הפיזית של ירושלים,
אבל לצד תיקון החומות הפנימיים בחברה, בגירוש, בשחרור העבדים, וכמובן מבחינה דתית על שמירת הבית היהודי, גירוש אנשים הנוכריות ושמירת השבת ושמירת התורה, וכמובן הוא מודל מנהיגות לכל הדורות הבאים. אז הסיכום שלנו והמשימה, מרדכי ואסתר קדמו לנחמיה בפעולתם למען העם היהודי, כמו שהיה לנו במטלה הראשונה של היחידה הראשונה. אז תוכיחו את הקביעה הזאת, שהם בעצם קדמו לנחמיה. ברגע, שניהם בשושן הבירה, אבל בכל זאת הם קדמו לנחמיה בפעולתם, ותוכיחו את זה על סמך הזמנים שלמדנו ביחידה. והדבר המרכזי, ציינו שני תחומים המאפיינים את פעילות נחמיה, שאינם מצויים במפורש בתחום פעולתם של מרדכי ואסתר. מה הוא הצליח לעשות? אולי בזכות המהפכה שהם יצרו, ופעולות שכתובות בספר נחמיה, ושוב לא מופיעות במגילת אסתר. ונחמיה פעל בהם, והצליח מה שהוא יכול היה, אבל עשה את המקסימום שאפשר, שאדם יעשה אותו, זוכה לי אלוקיי לטובה. להתראות, ושנזכה לגאולה שלמה, וחג שמח וכשר.